ליגת הבורסה לניירות ערך. מכוונים שעונים ויוצאים לדרך. הפועל מול מכבי. הנה אורל ביי הצעיר. קלוך הוא כבר ותיק לידו. יובנוביץ' הולך על ביתה וכמעט פוגע. וואו, איזה ניסיון מרהיב. ביי וגלוך עם נגיעות קסומות. יובנוביץ' בועד ביתה שאף אחד לא מחכה לה. שנקוס היה מופתע מאוד. יובנוביץ' הוא שחקן רחבה, אבל כשהוא מסתובב עם הפנים לשער, 18-20. הנה שלומי אזולאי, הקשר עם הקפאה נהדרת. וואו, והנגיחה הזאת הולכת החוצה. מה שאומר שניצחון של הפועל תל אביב כרגע תן לה מקום באירופה. הנה הזדמנות למכבי, עדיפה טובה של שטקוס, וגם הריבאונד נעצר אצל השוער. יובנוביץ' היה קרוב שם ליתרון, אבל יש נבדל שלו. עם אותו ימינה, כשאתה נמצא בכושר טוב, אתה אסרטיבי, אתה יכול להיכנס עם הרגל שמאל הפחות טובה שלו, ונסות לכבוש. אני לא חושב שהיה נבדל של יובנוביץ'. אני חושב שהכדור... בקושי 5-6 דקות מספיק. אילון אלמוג עובר יפה. עכשיו גם מוסר. יובנוביץ' מול השמירה! סוחט קרן. ג'ורג'י יובנוביץ'. והרביעי בדרבי. ותראה את ההפרשה הזאת שאלמוג נותן לאליאס. בתחילת המהלך הוא מרגיש חם. יובנוביץ' עם סי... בינדר עושה פה עבירה גסה על בייק. מקבל גם את הכרטיס הצהוב. נראה מה עשית דני. זה מה שעשית, זו עבירה של צהוב. אוסקר גלוך. גלוך מחפש את השער! הוא בורח לשט פוס, אבל הוא מגיע ראשון לריבאונד. ניסיון טוב של אוסקר גלוך. של הפועל תל אביב קיבצה טוב, ולא נתנה לתת כדור עומק, אז הוא מיד הלך ימינה ובעט. ביתה חדה מאוד, אם זה לפינה, לא יודע אם שטקוס מגיב. ראית, הכדור ברח לו ברוב העוצמה. תשמע, גלוך. בוא נראה עכשיו. את פרדי פלומה מקבל את הכדור באגף שמאל של ליידר, עושה את העקיפה. פלומה מוסר לו. הנה הרוחב! והנה הצלה גדולה של פרץ מהביתה של אושר דוידה. תודה גדולה על ההצלה הזאת. כן, הצלה לא פשוטה בניגוד לתנועה שלו, אבל ממה זה התחיל? שלומי אזולאי מוסר מהאמצע, כנף שמאל, פלומה את לייטנר. ועכשיו ביי מוציא את המתפרצת לאוסקר גלוך. ההגנה של הפועל דלילה יותר, דוידה עושה פה עבירה. אני לא בטוח. ומקבל צהוב. אני לא בטוח שהייתה עבירה, אבל הוא ככה או ככה עשה פעולת הגנה גדולה. נגד חיפה, עוד 23 דקות בגביע נגד יפו. מעביר את זה לשלומי אזולאי. בוא נראה אם נראה פה שיתוף פעולה בין שני השחקנים שנושאים את אותו שם. יש עבירה על שלומי אזולאי, כך אומר גרינפלד. הם רוצים את המקסימום מזה, כי הם הלכו שלומי, שני שלומי אזולאי, ששניהם לא מהירים על ההגנה של מכבי תל אביב. אבל ביי שרצה לתקן את האיבוד כדור של... דוד זאדה מוריד יפה לביי. הנה ביי, יכול לקנות את עולמו? רואית את זה ישר לידיים של שטקוס, הוא התפנה יפה. והדרבי הזה יכול להיות לכל כיוון. אז אין לנו שערים בתום 45 הדקות הראשונות. נקווה שהם יגיעו במחצית השנייה. נקווה שהגרסה הקצרה יותר תספק לנו גם גולים. הנה זה קורה, מחצית שנייה יוצאת לדרך, הפועל תוקפת עכשיו. את השער שמשמאל. בן ביטון שם מול אילון אלמוג שמנצח אותו במאבק. דוד זאדה מעביר את זה לגלוך. זה יכול להיות היתרון. הביתה של גלוך נעצרת אצל שטקוס. ונאמר, יש משמעות גדולה לניצחון אדום הערב מבחינה טבלאית. הם יעלו למקום הרביעי וישיגו אירופה.
אולי שמקבל את הכרטיס הצהוב שיחי את הדרבי פה טובת הפועל אחרי 8 שנים. יובנוביץ' מחפש את פריצה, פריצה בורח וכובד! איזה שער! איזה חלוץ ענק יש למכבי תל אביב! 1-0! הוא בורח ועוקץ והצהובים בשמיים! מוריד את זה לפריצה, הנה הוא נכנס פנימה לשחק ממש באמצע, עולה מעל ביטון, אבל איזה הפקרות של שני הבלמים, נותנים לפריצה להיכנס ביניהם, לא שומרים בינו לבין השאר, כמה זה קל לו, איזה יופי של עצירה וביתה מהירה, גוטליב ולמקין, אף אחד לא שומר בינו לבין השאר. שיתוף פעולה בלקני מוביל, מביא את מכבי תל אביב ליתרון בדרבי הזה, יובנוביץ' הפעם בתפקיד המבשל, ופריצה חד, מדויק, לפינה הרחוקה. סבורית לוח חותך את ההגנה, מוסר גדול, יובנוביץ' מחליק וריקן כובש! גם הדרבי הזה יהיה טוב, כי אבי ריקן על המגרש ואותו אי אפשר לעצור. העונה מול הפועל 2-0 בדקה 82, מכבי תל אביב בדרך לעוד ניצחון. יובנוביץ' איזה מסירה, יובנוביץ' מחליק, ריקן עובר רנסנס בפלייאוף הזה, תן לו את הפועל תל אביב והוא מפקיע בלי הפסקה. ארבעה שערים העונה, שלושה נגד הפועל תל אביב, ושוב גלוך עם פצע אדיר, אוסקר גלוך. ויובנוביץ' עם אחד הבישולים המוזרים בקריירה שלו לגמרי. ריקן וגלוך, תגלית העונה מבחינתי, כי עד לפלייאוף אף אחד לא הכיר את הבחור הזה, והוא מסיים אותו. הכדור הזה חזק מדי, אבל גם ב-2-0 הצהובים ישמחו. הנה השריקה האחרונה. העונה הסתיימה בניצחון נוסף של מכבי תל אביב על הפועל תל אביב. זה הדרבי ה-23.